פרק ו'. פרק ו', משנה א'. המשנה מדברת על המקומות שחייבים לנהוג בהם קדושת שביעית. יש בגמרא, זה מוזכר הרבה פעמים, יש מה שנקרא קדושה ראשונה, שבזה יש מחלוקת עם קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא או לא. זה גם בגמרא במסכת מגילה דף י"א למדנו את זה. מה? נגיד קדושה ראשונה, זה נקרא עולה מצרים, ויש קדושה שנייה, אם קדושה שנייה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא או לא. מה הכוונה? קדושה הראשונה, יהושע עלה ליהושע, נכנס לארץ ישראל, הוא כבש את ארץ ישראל, ועם ישראל ישב פה בארץ, ישבו כולם פה במקומו. זה נקרא קדושה ראשונה, זה נקרא כיבוש של עולי מצרים. הם נכנסו לארץ ישראל, התיישבו, היה שבע שנים, כיבוש וחלוקה. אחרי שהם היו פה בארץ ישראל, אז הרי בית המקדש הראשון חרב והם גלו. אז הקדושה הראשונה זה הקדושה, זאת אומרת הקדושה שהם קידשו את ארץ ישראל בזמן שהיה יהושע, זה נקרא קדושה ראשונה. להלכה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. זאת אומרת, דווקא המקומות, דווקא בזמן שהם היו פה, היו יישובים על אדמתם, אז המצוות התלויות בארץ נוהגות. אבל כשהם עזבו את הארץ, אז זהו, הקדושה הזאת היא בטלה. ככה הרמב״ם פוסק בהלכות תרומות, גם בהלכות בית הבחירה. אחרי זה, חלף כדור אצלי. מידך אף כדור רחים. בטלה מדאורייתא, כן, ברור. אנחנו מדברים על מצוות, על דיני תורה, דין תורה. אחרי זה, באו עזרא וסיעתו. עזרא עלה לארץ ישראל, ושוב פעם כבש את ארץ ישראל, נכנס לארץ ישראל, התיישבו בארץ ישראל. כשהם התיישבו בארץ ישראל, הם לא התיישבו בכל המקומות שעולה בבל, שעולה מצרים התיישבו. יש מקומות שהם לא התיישבו שם. אז זה נקרא קדושה שנייה. אז יוצא עכשיו, יש מקומות שיהושע ובני ישראל ישבו, הם גלו, אחרי זה הגיע לפה עזרא הסופר, והוא לא התיישב בכל המקומות. זה כיבוש של עולי בבל. קדושה שנייה, גם כן יש מחלוקת האם קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא או לא, גם בזה יש מחלוקת. מה שאנחנו עכשיו נצטרך לבאר זה האם שמיטה בזמן הזה תהיה מהתורה או לא. כי גם אם נגיד ששביעית בזמן הזה, כי גם אם נגיד שקדושה שנייה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, זאת אומרת לא קידשה לעתיד לבוא, הכוונה היא שכשהם גלו, כשהיה חורבן בית שני, אז זהו, פקעה הקדושה. גם אם נגיד ככה שהקדושה עדיין, אז יש מחלוקת האם הקדושה השנייה פקעה או לא. וגם אם נגיד שהקדושה השנייה כן נשארה אפילו שהייתה הגלות של הבית השני, אבל אף על פי כן יכול להיות ששמיטה זה לא דבר שנוהג רק לעניין הקדושה, זה לא דבר שהוא רק מצד הקדושה, אלא צריך שיהיה כמו יובל. ויובל צריך שכל ישראל יהיו על אדמתם. לא רק שכל ישראל יהיו על אדמתם, גם אם כולם יהיו על אדמתם זה לא מספיק, צריך שכל שבט ושבט יהיה בנחלה שלו כמו שהם חילקו בזמן יהושע בן נון, וזה אין לנו. ככה רש"י כותב במסכת גיטין, זה אין לנו. הרמב״ם בהלכות תרומות, בתחילת הלכות תרומות, פרק א' הלכה ה', אומר הרמב״ם, כל שהחזיקו עולי מצרים, עולי מצרים זה יהושע בן נון, ונתקדש קדושה ראשונה, כיוון שגלו
בטלה קדושתם. כיוון שהם גלו, בטלה הקדושה. שקדושה הראשונה לפי שהייתה מפני הכיבוש בלבד, קיצה לשעתה ולא קיצה לעתיד לבוא. זו הקדושה הראשונה. כיוון שעלו בני הגולה והחזיקו במקצת הארץ, מי אלו? עולי בבל, עזרא הסופר. קדושה השנייה עומדת לעולם, לשעתה ולעתיד לבוא. זה קדושה השנייה. קדושה השנייה עומדת לעולם. זה הקדושה שעזרא הסופר עלה. למה השנייה עומדת? למה? טוב, בלי נדר נבדוק את זה. ולא החזיקו בהם עולי בבל, והניחו אותם המקומות שהחזיקו בהם עולי מצרים, ולא החזיקו בהם עולי בבל כשהיו. ורבנו הקדוש יתיר בית שען מאותם המקומות שלא יחזיקו בהם עולי בבל, והוא נמנע על אשקלון ופטרה מן המעשרות. כן. זה נורא פה מפורש. שמה? לא אומרת, אשקלון פטור. כן, אשקלון של לפני 850 שנה. מה השתנה? השתנה הרבה. אתה יכול לדעת שזה מה שהרמב"ם מדבר. אבל אני יכול לדעת שלא? אבל ברכה זה לפי מה שבשלתי את ציון, עם ברכה ברכה. מה זה בלי ברכה? עם ברכה. הרב חיים אין ברך. מי זה הרב חיים? מי זה הרב חיים? הרב חיים. אה, אוקיי. טוב, אנחנו לא יודעים מה זה. אבל מספק, לא, נברך. אם הרמב"ם כותב אשקלון שאנחנו לא יודעים מה זה אשקלון. לא, מה זה אשקלון של הרמב"ם? כמה יש כבר? יש עזה, אנחנו לא יודעים. תוספות. תוספות בתחילת גיטין אומרים, כמו שיש תרי רקם וחגר, יש שתי עכו, גם שני אשקלון. אבל אנחנו שם בפורים כן קוראים מספק פעמיים. איפה? בעכו. בעכו בגלל שיש מסורת, שראו את החומות, פה לא. בסדר, אבל שוב, יש לנו צד של מחלוקת, על ספק פחות, לא נגיד פה. לא, אם נהגו. דיברנו על זה כבר. מה תעביר ומה תעביר. למה נדבר? לעולם נדבר על זה. כל אופן, אז זה מתחלק ככה. יש מקומות שנהגו, יש מקומות שכבשו אותם עולי מצרים, יש מקומות שכבשו עולי בבל. מה הגבולות של ארץ ישראל שהחזיקו עולי בבל, ששם נוהג קדושה שביעית מהתורה? זה המשנה באה לדבר. ללמד אותנו. על הגבולות של ארץ ישראל שנוהג קדושה שביעית מהתורה, זה מה שתפסו עולי בבל. על הגבולות שהחזיקו עולי מצרים, ואחרי עולי מצרים יש לנו את דוד המלך. יש מקומות שדוד המלך היה יוצא להילחם והוא כבש את המקומות האלו, אז יש אומרים שכיוון שדוד המלך לא כבש את זה על פי סנהדרין, אז זה לא נתקדש בקדושת ארץ ישראל. ויש אומרים שאפילו שהוא שאל את הסנהדרין, אבל כיוון שדוד לא כבש את זה על מנת לספח את זה לארץ ישראל, אלא רק בשביל שיהיה מיסים לעם ישראל, אבל לא בשביל שזה... לא בשביל נחלה, לכן אין לזה את קדושת ארץ ישראל. אבל כיוון שזה מקומות סמוכים, אז יש מקומות, יש דברים שגזרו עליהם, כמו שהמשנה תגיד. אומרת המשנה, שלוש ארצות לשביעית, הכוונה היא שארץ ישראל מתחלקת לשלוש ארצות, לשלושה מקומות, לגבי הדינים האלו של קדושת שביעית. שלוש ארצות לשביעית. דבר הראשון, כל שיחזיקו עולי בבל, מה המקומות שיחזיקו עולי בבל? אז אומרת המשנה, מארץ ישראל ועד כזיב.
מארץ ישראל ועד כזיב. שמה לא נאכל ולא נעבד. באותו מקום לא נאכל ולא נעבד. זה מחזב בנו, זה כזיב זה. כל שיחזיקו עולה בבל. יש עוד משנה. תביא לה משנה. תביא לה משנה. תפתח לה. איזה סוף תגיד לי. בוא, מי? עד מהילדים שיוחק את זה? תודה. מארץ ישראל ועד כזיב. מארץ ישראל, זאת אומרת, לא ברור לנו עכשיו על מה התנא מדבר, מארץ ישראל ועד כזיב. אבל מה שכן ברור, כזיב. כזיב, אנחנו יודעים איפה זה. כזיב, זה אצל יד עכו. אז אם אנחנו שמים אנחנו מחלקים את ארץ ישראל ונגיד שזה הצד המערבי, זה פחות או יותר הצד המערבי, זה מערב ארץ ישראל. צריך לסורר את זה. וזה? מה? צריך לסורר. למה? מערב זה שם. מערב זה שם. אני בבית כשאני יושב אז הצד הזה זה מערב. אני אגיד ככה. בסדר, לצורך העניין נגיד שזה מערב כל שנסתובב. וכזיב זה ליד עכו. זה כזיב. יותר צפונה, אז זה כבר נהיה סוריה. בסוריה יש את אמנה, פרפן, זה הנערות שם של נעמן זה, כן, נעמן לא רצה לטבול בהם. לא רצה לטבול, כן. היה עמוך. זה האמנה ופרפר. הוא אמר נער דמשק. זה האמנה ופרפר. ויותר צפונה, זה כבר רם צובה, רם נעריים. זה חלב, מה שנקרא, בלעם. חלב של ימינו. מה זה עיראק? סוריה. רם צובה זה סוריה? רם צובה זה חלב. חלבים, הסורים. יש את הסורים, יש את השמים ויש את החלבים. אל תגיד לחלבי שהוא שמי. שמי זה לא של התימנים? יש גם אצל התימנים, אבל גם אצל החלבים. החלבים זה מותג, הוא חלבי. אל תגיד לו שהוא שמי, זה כן, אתה מפחית בכבודו. בכל אופן כן, על אותו משקל. כן, עכשיו נגיד שאם פה זה אשקלון, על הצד הדרומי של ארץ ישראל התנא לא התייחס. התנא לא אמר לנו מה הגבול. התנא אמר מארץ ישראל ועד כזיב. זאת אומרת, החלק שמארץ ישראל ועד כזיב, אז זה, זה המקום שקידשו אותו עולי בבל, שכשעזרא הסופר עלה, אז שם הם התיישבו, וזה המקום כל דיני שביעית נוהג בו, מהתורה. עכשיו אפשר להסביר שגבול ארץ ישראל, את הגבול הדרומי התנא לא התייחס. התנא לא התייחס על הגבול הדרומי, והגבול הדרומי התנא כבר יודע, התנא כבר
כאילו כנראה היה ברור לו, ככה אפשר להגיד לפי פירוש אחד, שהיה ברור לו הגבול הדרומי של ארץ ישראל זה המקום, זה עד ואדי אל עריש היום. לכיוון, לא, אחרי עזה, יותר, לכיוון סיני, שם הרי הגיעו עולי מצרים, אז הוא בא להגיד שמי שם עד כזיב, זה השטח של ארץ ישראל. כל זה השטח של ארץ ישראל. אפשר להגיד שהתנה התכוון להגיד לא את השטח של ארץ ישראל מצפון לדרום, מדרום לצפון, הוא התכוון להגיד ממזרח למערב. אז הוא אומר לך, תדע לך, שמכזיב, מארץ ישראל, את הגבול המזרחי, אתה כבר יודע, זה מכיוון ירושלים, תעמיד קו משווה. ירושלים? לא קו הירדן? אחר כך, כל בקעת הירדן. יותר מזרחי. יש מקומות. מעבר לירושלים. כן, בסדר, יותר מירושלים, כל. אתה לא אמר לנו, גבול אחד אתה לא אמר. אתה אמר מארץ ישראל. אבל יש גם למשל בית שען, כתוב רבי התיר את בית שען. רבי התיר את בית שען. יש מקומות שאפילו שהעולי מצרים התיישבו בהם, אבל עולי בבל לא התיישבו בהם. אז אתה לא מתכוון להגיד מי כזיב, מארץ ישראל עד כזיב. זאת אומרת, כל השטח הזה, מי צפון, מי מזרח למערב, מה השטח שנוהג בו קדושת שביעית. למה שהוא רוצה לדבר על זה? ולא. גבול הזה. ואם אני אגיד כאן, אז למה הוא לא רוצה לדבר על זה? כי מפה לבבל אני יודע להגיד שעד לכאן ומשם עד הגבול שהוא ברור לנו. פה יש גבול שהוא לא ברור לנו. יש פה איזה גבול שאתה לא דיבר עליו. הגבול המזרחי הוא ברור. איך ברור לך? לא יודע, יש לנו את נהר הירדן שם. מה זה קשור לנהר הירדן? נהר הירדן מוזכר ביהושע, לא בספר עזרא. אז גם אם אני אומר על הצד של החבר'ה שבאו מדרום לצפון, מאשקלון לכזיב, זה האזור. עד לאיפה זה מבחינה מזרחית? מה הגבול שלי במזרח? היה ידוע, אני לא יודע איך. היה להם מקובל. אז אם המזרח מקובל... כנראה, התנא בא לחדש לי דין איפה ספק לי, לא איפה לא ספק. לא, אז אם המזרח מקובל, אז מה אני צריך מכזיב כלפי מזרח? לא, עד כזיב, מארץ ישראל עד כזיב. כזיב זה כבר הים. לא, יש עוד... אקו, אמרנו, כזיב ועכו. יש עוד יישובים כנראה שהיו פה. אז הוא רוצה להגיד לך, וכזיב ולא עד בכלל. בלי כזיב. בלי צור. בלי צור. כן. בלי צור. צור זה לשם יותר. לא פחות, זה זה... הגבולות אף פעם לא בו. זה בתחילת מסכת גיטין, כל הגבולות האלו. אתה לי בתוך גיטין. חוץ מהדפים בסוף. אז המקומות האלו לא נאכל ולא נעבד. לא נאכל ולא נעבד. לא נאכל ולא נעבד הכוונה. בין אם זה פירות שגדלו באותם המקומות, אז אחרי שהגיע הזמן הביעור, אסור לאכול אותם, אלא אם כן הפקירו אותם. ולא נעבד, אלא שנוהג בזה קדושת הארץ, קדושת שביעית. אסור לעבוד באותם המקומות. וכל שיחזיקו עולי מצרים, עכשיו אנחנו כבר עוברים, כל שיחזיקו עולי מצרים, ועולי בבל לא יחזיקו שם. מאיפה? מכזיב. ועד הנהר ועד המנה. מכזיב, אבל צפון היותר, לכיוון סוריה. אז זה מקומות שהעולי מצרים עלו. המנה זה הור ההר, כתוב מהור ההר, תתאו לכם הור ההר. אז התרגום תרגם שמה, המנום. זה הור ההר, זה לא הור ההר שאהרון הכהן נפטר. זה הור ההר אחר. הור ההר זה בכיוון ירדן, לא בכיוון סוריה. אבל גם זה נקרא, המנה זה נקרא הור ההר בלשון המקרא. לא מירדן, לא מצרים? הור ההר, שאהרון הכהן נפטר. ירדן. אז... באו לכיוון הצפון, נכנסו לי איך נכנסו לי בסדר, מכיוון הירדן. אז מי כזיב עד הנהר ועד המנה זה מקומות שעולי מצרים החזיקו.
ועולי בבל לא יחזיקו. אז קדושת שביעית מהתורה לא נוהגת שם. מדרבנן נוהג. אז בשביל זה הדין הוא שנאכל, אבל לא נעבד. פירות שגדלו שם גם אחרי זמן הביעור, אז חכמים לא יחמירו. מותר לאכול אותם. אבל לא נעבד. לעבוד, עבודת קרקע, זה החמור יותר, זה חכמים יחמירו. מה יש לי נפקה מנה לזמן הביעור? מה? מה אני נפקה את זמן הביעור? בשנה השביעית מותר לי לאכול את הירקות שגדלו שם? כן. מותר לי לאכול ירקות בכל הארץ? לא, מה פתאום. מה שגדל מאל, זה דין של גזרה של ספיחים. פה בארץ ישראל, אז גזרו על ספיחים. אדם לא יכול ללכת ולקחת מלחפון ללכת? לא. כן. גזרו עליו. שלא יגיד, שלא ישתול הוא בעצמו ויגיד גדל לבד. אז רק פירות יהיה מותר? פירות כן. אז רק... אבל גם פירות, אחרי זמן הביאה הוא רסור, אלא אם כן הוא יפקיר. לא, אבל אדם יש לו עכשיו שדה של תפוזים. קלה לך היה מן השדה? כן. קלה לך, אז הוא צריך להפקיר את זה. אמרו, זה יפקיר כל השנה. מה יש לו להפקיר? אז לא קלה לך היה מן השדה. מה זה קרה? כאילו, מבחינת הזמן הגיע הזמן. מה? מבחינת זמן שקלה לחיה מן השדה הגיע. קלה לחיה מן השדה, זה קלה, אחרי זה. אחרי זה זה... אז בפועל כן יש 8% בשדה. אם יש בשדה, אז לא קלה לחיה מן השדה. הרי היום יש לנו הגדרות של זמן לכל דבר, נכון? הגיע הזמן הזה והוא רואה את הפוז על העץ. אז צריך להפקיר אותו. העץ הזה מופקר. בא לשדה, הפקיר את השדה, כל השנה לא נוגע בו. בשדות אנחנו יודעים שאפשר ללכת להיכנס לאכול כל השנה, נכון? כל שנת השמיטה. אם הפקיר, הפקיר. זה שעדיין בעץ, מה השאלה? אם הפקיר, הפקיר. אבל הגיע הזמן. הפקיר. אז מפקירים, לא צריך לשרוף אותם. אז אין לי נפקמינה לזה. יש נפקמינה לפירות שהם לא על העץ. יש נפקמינה, בוודאי, כל הפירות, כל הנפקמינה של הביאור זה לפירות שהם נמצאים אצלו. כן, בוודאי. אז מי כזיב עד הנער ועד המנה נאכל? אז מה אני צריך שיגיד לי נאכל? אבל לא, שלא גזרו על הפירות, אפילו שלא שמרו עליה, אפילו ש... שעבר זמן הביאור ולא הפקירו. אז שם הפוטור מהפקר פשוט? ולמה, מה... לא גזרו על תלוש. מה כולו בזה? לא גזרו על תלוש. לא גזרו על תלוש, כאילו שמיטה שם במקום. כל מה שגזרו זה רק על מחובר. מאיפה בא הכול הזה כאילו? כי זה דרבנן, כל זה רק דרבנן, זה לא דאורייתא. לא, למה הם רצו להקל בזה ולא במשהו? זה דרבנן, זה לא דאורייתא. אבל דווקא בזה, אתה כאילו ב... למה? עוד הרבה עניינים של שמיטה. למה? בתלוש, הקל. לא, כאילו לאבד את הפירות, לא לאבד את ה... לאבד? למה לאבד? כי אסור לאבד פירות, שבית. למה? אמרו לך שנאכל, אני לא מבין. אמרו לך תאכל אותם. בסדר, עכשיו לא אכלתי, אני צריך לשמור עליהם, נכון? שלא יעבדו. מותר לי לזרוק אותם לפח? לא. אז למה שם לא יקילו בזה כן יקילו? למה שיקילו בזה? למה הכולה שבא היא כולה שמותר לאכול את זה גם אחרי זמן הביאור לכתוב ולא כולה אחרת, זאת אומרת מה הטעם בכולה הזאת? למדתי את השאלה. חכמים אמרו בגלל שכיוון שיש לנו מחלוקת שם. אין שם מחלוקת. כל האיסור שם מדרבנן? האיסור במקום הזה מדרבנן? כן. למה אז האיסור אומר שאני יכול לאכול את זה אחרי זמן הביאור גם אחרי מכתב? ולא כולה אחרת, זאת אומרת מה יש בזה דווקא? אמרתי, בתלוש הקלו, במחובר החמירו. כל המלאכות שבמחובר החמירו. למה הקלו בתלוש? זה השאלה. כי כל הגזרה זה דרבנן, זה לא דאורייתא. כל מה שאמרו שלא לאכול מאחרי הביאור ואילך זה דרבנן. מה ראו חכמים? להקל בתלוש. כדי שתאכל פירות. יהיה לך יותר קל לאכול, מאשר להכביד על האנשים. בדברים אחרים, לאכול בזרוק. על כל גזרה תשאל, שיחמירו. בסדר, הם אמרו, הם אמרו, אז למה דווקא? טוב, מן הנער ומהמנה ולפנים, נאכל ונעבד. עכשיו, מן הנער ומהמנה ולפנים, מן הנער ומהמנה ולפנים, הכוונה היא לכיוון סוריה, לכיוון חוץ לארץ. אז שאמר איזה, זה מקומות שדוד המלך כבש. אבל כיוון שזה כיבוש יחיד, כיבוש יחיד לא נכלל בארץ ישראל, ושם כל הדברים מותרים. נאכל ונעבד. מה, כל סוריה שדוד המלך כבש אותה? לא כל סוריה.
ולכיוון הרם נהריים וכיוון... מה יש שם? האם עכשיו עושים להם כל הארץ? אומס. הם עושים שם את כל הארץ שלהם, נגיע לשם. מכונים אותם. לא, עושים אותם. כתוב שהקדוש ברוך הוא... מכונים אותם. למה עשה צרעת בבתים? כי הם היו מחביאים מתחת האדמות, בתוך הכתלים של הבית. אז הקדוש ברוך הוא מביא צרעת על הבית, כדי שישברו את הבתים, ואז תגלה את האוצרות. אם אבל אם לא יהיה צרעת בבית, אז הבית לעולם יישאר שלם, ואז בן אדם לא ידע שיש לו אוצרות מתחת הבלטות. אז הקדוש ברוך הוא מביא צרעת לבית. אז בן אדם התחיל להתבחיין, מה זה? אומרים לו, תשבור את הבית, תראה מה יש מתחת, מה אתה בוכה? תשבור את הבית, תמצא 2 מיליון. אז ככה הקדוש ברוך הוא שם הורס להם עכשיו, כדי שכשנגיע לשם נמצא את כל מה שהם החביאו. נראה משנה בית. זה מה בסוף, עובד או לא עובד? חצאים. יש לי שעבר לשם. לא שמעתי. טוב. לא שמעת על זה. טוב, היה בכזיב בלידתה אותו. כן. איפה זה בכזיב? שם. בכזיב. מי הם? טוב, אני יודע. מי זה נהיה אחר? ילדה. זה ילדה אותו בכלל? אה? לא, אשתה ילדה. הוא? מקרא לו בשם, אמרון קיבלם מקרא לו בשם, בשביל כדי היה פעם פעם. בשלישי, הוא לא היה שם, אז היא קרא לו בשם. שהוא לא היה לידה. אה, הוא היה בכזיב כשנורא. אז מי זה השלישי, איך הוא? איזה שלישי? לא, מה זה אמרת? בשלישי? היא לא הייתה? באיזה שלישי? בשילה. כשאלה נולד אז הוא היה בכזיב יהודה. כן, אתה חזק בפש. חזק, אבל יש לי הרב מכן לפניך, אני לא חושב את זה. מה עושה בכזיב? הלך לגוז תונו. אה, לא, בעצם לא הלך לגוז תונו בהתחלה. הנה חמיך עולה תמנת על הגוז תונו. תמנת? תמנת זה שם. זה קרח לגוז תונו. זה לאחר שהם נולדו. אחרי ש... כן. לא, זה אחרי שהם מתו. כן. לא, שישי? שניים. יש לנו נחתמינה כאילו. ידיעת התורה. מה שהתורה תקור. לא, למה התורה אמרה? יש בזה עניין. מה זה שם? שהוא היה בכזיב. למה? תמנת זה כמו נדע, אבל לא בטוח. לא, תמנתה זה... תמנתה? יטבעת זה לכיוון עולה. יטבעת. גם תמנתה. תמנתה זה אשתור, ליד אשתור. כן, תמנתה. לא, יש תמנתה ליד אשתור? זה היה מקום של... תמנתה ואשתור. בין צורעה. צורעה ואשתור. זה אותו מקום, תמנתה. כן. נכון, גם אצל שמשון כתוב שהוא היה... היה בתמנה, כן. היה בתמנה. נכון? בסדר, הוא היה גם באשקלון. לא, אבל הוא היה באזור שם. יש שם מושב צלפון ליד בית שמש. כן. על שם אמא של שמשון. צלפונית. עודים זה מצילת... אה? לא יודעים איפה קבור בעצם. שיודעים שאיפה קבור, לא? קבר שמשון? לא, הוא לא. יש ציון. שמה שצפה. יש ציון, בתל צורה. לא יודע, יש שם. לא, אבל לא בטוח שזה. לא מכיר. לא, אבל לא בטוח. איפה? בתל צורה. איפה זה בצ'אנט? ביער, בדרך המסלים שם. יש שם... איזה ציון, כחול. אבל אומרים שזה לא בטוח. כן, בסדר. אבל שמה... טוב, אומרת המשנה, עושים בתלוש משנה בית. עושים בתלוש בסוריה, אבל לא במחובר. בתלוש בסוריה. סוריה, הנה רבנו עובדיה אומר, זה ארם נהריים, ארם צובה, שדוד המלך כבש. והיא לא כמו ארץ ישראל לכל דבר, מפני שהוא כבש אותה לפני שהוא גמר לכבוש את כל ארץ ישראל. או, כמו שאמרתי מקודם, הוא לא התכוון לעשות את זה בשביל לספח אותה לארץ ישראל, רק בשביל שיהיה מיסים. אז עושים בתלוש בסוריה,
אבל לא במחובר. זאת אומרת, אפילו כאלה אנשים שהם חשודים על השמיטה, שהם לא שומרים שמיטה, אבל מותר לעשות בסוריה, אבל לא במחובר. זאת אומרת, כל מלאכה שהיא בתלוש, כמו שלמדנו בפרק ה', שיש דברים שגם בתלוש, כמו איך שדשים ואיך שזורים, אז גם את זה עושים בשינוי בדברים שהם קדושים בקדושת שביעית. בסוריה מותר לעשות את זה בתלוש כרגיל, אבל לא במחובר. במחובר אסור. למה? בגלל שאם במחובר יהיה מותר, אם בסוריה כל המלאכות שבקרקע היו מותרות כרגיל, אז בכל האנשים האלה שגרים שם בצפון, אז ימאס להם, יגידו, יאללה בוא נעבור לסוריה, נעבור לגור שם. יכבד עליהם לקיים פה את המצוות שביעית, יגידו, אין להם לסבלנות לחכות, אז הם ירצו לעבור לשם, יגידו מה, תראה, פה במרחק של חצי שעה נסיעה, אז יש לנו אדמות, בלי לשמור קדושת שביעית. אז נמצא שמניחים את ארץ ישראל והולכים לסוריה. לכן במחובר אסור לעשות כרגיל, אלא צריך לעשות רק בתלוש. בדבר שהוא תלוש, בפירות תלושים, בתבועה שהיא תלושה, כמה מותר לנהוג כרגיל, בגלל שלא חששו שבשביל הרווח המועט הזה שיש לו בתלוש, שהוא לא צריך לנהוג קדושת שביעית בתלוש, אז הוא יניח את ארץ ישראל וילך בשביל זה לסוריה. אבל עבודת הקרקע, שזה עבודה כל השנה, אז בזה חששו. איזה עבודות יש בתלוש שאסורים לשמיטה? הנה, זה מה שלמדנו, ואז המשנה אומרת, דשים וזורים ודורכים, לדרוך ענבים בגת, ומעמרים, כרגיל, אסור. כן. כבר צריך לעשות שינוי, למדנו את זה. הלו, איפה היית? בטיול? למדנו את זה בפרק הקודם. ברוך השם. דשים וזורים ודורכין ומעמרין, אבל לא קוצרין ולא בוצרין ולא מוסקים. כלל אמר רבי עקיבא, כל שכיוצא בו מותר בארץ ישראל, עושים אותו בסוריה. רגע, עכשיו יש לי קורת בית, מה? לכתוף אותם? לכתוף, כן. אבל לא בצורה שאתה רגיל לכתוף. אם אתה תבוא עם המשטח הגדול הזה, כאילו אתה עושה את זה בשלך, אז זה אסור, זה נראה שאתה הולך לשמור את זה. צריך לעשות שינוי. יש לך משהו להזכיר, רואה? יש לי מה, שנה הבאה. תראו לשלומי את זה, מדרש אומר, ויביאו את המשכן אל משה, הדא ודכתיב, עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. אז המדרש מספר שהיה בזמן רבי שמעון בן חלפתא. רבי שמעון בן חלפתא היה עני מרוד, עני מרוד. ופעם אחת לא היה לו מה לאכול ביום שישי. לא ידע מה להגיד לאשתו, הלך להתפלל בשמיים, הורידו לו איזה רגל של זהב. אז בא לבית, אמר לי אשתו, הנה, יש כסף, ברוך השם. אמר לו, אני לא אוכלת מזה, עד שאתה תגיד לי מאיפה זה. אמר לו, אני התפללתי, וירד לי מהשמיים. אמר לו, אני לא רוצה, איך תחזיר את זה למעלה? אז הוא אמר לו, בוא נשאל את רבי, רבי יהודה הנשיא. שאלו את רבי יהודה הנשיא, אז רבי יהודה, רבי אמר לה, מה את מפחדת? אם אמרה לו, מה, אני מפחדת, אני אוכלת על חשבון העולם הבא שלי, לא רוצה. אמר לה, מה שיחסר לך, אני נותן משלי. אז היא אמרה לו, למה אתה היית שם פעם, אתה יודע מה וכמה? אתה לא יכול לתת לי תעודת אחריות. איפה אתה יודע? לא הסכימה. אמרה לבעלה, לך, תחזיר את זה בחזרה, לא רוצה.
וגדול היה הנס האחרון יותר מהראשון. ירדה פיסת יד מהשמיים וקיבלה את ה... זה רבי שמעון בן חלפתא. רבי שמעון בן חלפתא לקח, ירדה איזה אבגה מהשמיים, הגמרא, המדרש אומר, רק נותנים. גם לרבי חנינה ירדה לא רגע. ואז הם ראו שכולם עם שלושה רגליים, רק עם משהו חנין עם שתי רגליים. נכון, זה עוד סיפור. אבל המדרש מספר, גם רבי חנינה בן דוסה לא רצה. לקחו ממנו בחזרה. זה היה משהו בסגנון. כן. רבי שמעון בן חלפתא לא רצה. זה ותשחק ליום אחרון. ותשחק ליום. אבל איך אמרה ככה לרבי? מה זה איך היא אמרה? אתה היית שם. לא, הכוונה שכל אחד בעולם, כלומר, אם יש את זה בין רבי שהוא עבד את הכל ברוך מתוך השירות, לבינה שעבד את הכל מתוך הניהול. אז השכר הוא שונה, אי אפשר כאילו להעביר מאחד לשני, זה משהו אחר. כאילו זה יורו וזה דולרי, זה משהו אחר. מתח, בקיצו. אין לנו השגה בזה. מתח? אין לנו השגה בשכר נצחי, אין לנו השגה מה הקדוש ברוך הוא משלם על שכר, על מצווה. מה השכר שהקדוש ברוך הוא משלם על מצווה? כתוב הגמרא במסוף מסכת סוטה אומרת שכשהם נכנסו לארץ בזמן הכיבוש הראשון, כשהם נכנסו לפה לארץ ישראל, אז כתוב שהם הגיעו לאיזה עיירה ואז הם לא ידעו איך נכנסים לעיר. אז כתוב שאיש אחד הראה להם את העיר. איש אחד הראה להם. איך הוא הראה להם? אז הגמרא אומרת שני פירושים. פירוש אחד, הגמרא אומרת, הראה להם באצבעו. הראה להם באצבע. כאילו, שאלו אותו, תגיד לי איך מגיעים למבוא העיר? הראה להם ככה עם האצבע. פירוש שני, שהוא עושה להם ככה עם הראש. הם שאלו אותו לאיפה? כאילו, שמה. ככה הוא הראה להם. ומה השכר ששילמו לו? מה הוא קיבל? כתוב, קודם כל, כשהם נכנסו לעיר, אז הם הרגו הרי את כולם. והוא וכל המשפחה שלו השאירו אותם חיים. הוא קיבל את החיים שלו במתנה, הוא וכל בני ביתו. זה דבר ראשון. ודבר שני, כתוב שהוא קיבל את לוז, ואיבן את לוז. בנה את העיר לוז. והעיר לוז, שאין מלאך המוות שולט בה. מלאך המוות לא שולט בלוז. זה אותו אדם קיבל. על מה? שבאו ושאלו אותו, תגיד לי איך מגיעים למבוא העיר? הוזיז קצת את האף שלו, ככה, זהו. על תזוזה כזאת הוא קיבל עיר שלמה לעולם, שלא מתים שם אף פעם. וזקנים שגרים שם, כבר נמאס להם לחיות, אז יוצאים מחוץ לחומה, יושבים עד שהגואל מגיע ולוקח אותם על הדרך, מעלה אותם טרמפ ולוקח אותם לעולם שכולו טוב. אבל ככה זה. אם אתם מכירים את הסיפור שעל שלמה המלך, פעם אחת ראה את מלאך המוות עצוב. שואל אותו, מה קרה אתה עצוב? אומר לו, הוא צריך לקחת איזה שני קליינטים שלו. שניים היועצים של שלמה המלך הוא צריך לקחת. והוא לא יכול לקחת אותם. שלמה המלך שמע ככה, שלח אותו, שלח את שני היועצים האלה, הוא לא גילה להם שמלאך המוות זה. אמר להם, אני צריך איזה שליחות דחופה בלוז. לכו לשם, והוא יודע שבלוז מלאך המוות לא שולט. אמר, אני אספיק להכניס אותם לשם, וזהו, יעשה שמיניות מסביב לעיר, אין לו כניסה, הוא לא יכול להיכנס לבפנים. שלח אותם לשם. טוב, אין, בזמנם לא היה טלפונים ולא אס-אמסים. אחרי כמה ימים הוא רואה את מלאך המוות צוחק מבסוט. אומר לו, מה קרה אתה מחייך? אומר לו, אתה עשית לי קיצור דרך. אני את השני האנשים האלה הייתי צריך לקחת שמה. עכשיו אני לא יודע מה קשור, האנשים האלה, מה הם קשורים לשמה. זאת אומרת, בתיק הרפואי שלהם היה כתוב שהאנשים האלה הם צריכים יציאת הנשמה ליד בשערי העיר לוז. עכשיו, מה הקשר, איך הם הגיעו? מירושלים ללוז. אבל אתה עשית לי קיצור דרך, אתה שלחת אותם עד שמה. בדיוק לפני שהם נכנסו, לקחתי אותם. אתה אמר, על זה שלמה המלך אמר, רגלו ידיעי שינון ערבין לה. הרגליים של הבן אדם ערבים לו. הם חשבו שהם הולכים להציל את עצמם, הוא חשב שהוא הולך להציל אותם, ושמה, שם מנוחתם כבוד. שמה הם הולכו, שמה הם קיבלו את הזה שלהם. אבל זה לוז. תראו מה בן אדם מקבל על תזוזה אחת. שהוא עושה בשביל מצווה.
מזה נבין מה זה שכר. מה זה שכר? דבר סבת זוריה. זוריה? מי אמר לך? אמר בת זוריה לבית ממו. ככה הוא אמר? תשאל פה את הציבור. טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.